ליגת הבורסה לניירות ערך. אצטדיון י"א, ביתה של מועדון ספורט שניתן לגמרי להגדיר אותה עד עתה כקבוצה הכי טובה בליגה אחרי מכבי תל אביב ומכבי חיפה, אבל כדי שהיא תקבל את התואר הזה באופן רשמי היא צריכה להבטיח את המקום שלה בפלייאוף העליון מיד אחריהן. לשם כך, ניצחון ביתי הערב מול כפר סבא בהחלט יעשה את העבודה. מה שאני מופתע, אני הייתי בטוח שהטנדה יהיה בלם המרכזי במרכז, הוא משחק יותר מצד שמאל במחלוף. בוא נראה רגע את קיזיטו מנסה לדהור, עובר בקלות את גיל כהן, קיזיטו! כן, יפה מאוד. צפטקוביץ' שולח את הרגל בכל מחיר, האם הוא נפצע שם צפטקוביץ' בזמן הגליץ' שאולי מנע כאן את היתרון של הפועל כפר סבא מן המתפרצת. מנסה מימין אשדוד, מנסה משמאל, מנסה מהאמצע, אבל לא מייצר את מצב. עכשיו גורדנה משתלט נפלא עם הפנים אל השער, גורדנה יכול להניף את הרגל, בינתיים זה מגיע לדין דוד ואל הרשי! האם הדגל מונף? לא מונף! דין דוד מעלה את אשדוד ליתרון, האירוע ייבדק כמובן בבר, צוות השיפוט מסתכל אחד על השני, לא יודע. והנה, בהזדמנות הראשונה שלה, אשדוד עולה ליתרון. האם זה השער השישי העונה של דין דוד? שוב. אכן, אשדוד הייתה יכולה להוציא יותר מההתקפה הזו, אבל היא עדיין לא הסתיימה. הנה, כדור עומק מעניין של אזולאי, מונטרי עם הרוחב, ודין דוד נבלם אצל ישראלי. דקה 43, אשדוד לא ממהרת. אזולאי עם כדור לדין דוד, דין דוד משתלט, דין דוד עובר, איזה שער! וואו, מועדון ספורט אשדוד, דין דוד עם צמד, אבל כדור עצום, מבריק, גאוני של שלומי אזולאי דרך כל ההגנה, ודין דוד שלומו, עצירה של אומן, וואו, איזה גול! מרן בן שמעון אמר שהפרויקט הזה של דין דוד זה פרויקט שלו, ואני חושב שהוא צודק במאת אחוזים. מתוך פן מקצועי, מאחר ואלישע לוי מרגיש שהוא לא כתמול ששום, הוא בכלל במועדון מרגישים שהוא פחות טוב ממה שהוא היה בעונה הקודמת, יש איזושהי אכזבה מסוימת ממנו. תום שלח נכנס... רגע, בוא נראה את חסני מוציא את כדור הרוחב, והנה רייכרד! אוי, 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 אוי. לא מצליח להבקיע ממצב שהיה חייב להבקיע בו. מצב מצוין, ומי לא... כדור יפה מאוד, כן, התקפה יפה של הפועל כפר סבא, ויש פה אופציה ליתרון מספרי לאשדוד בחלק הקדמי. מה עושה אזולאי? חותך למרכז, עושה דאבל פס עם דין דוד, ועכשיו בריאון ינסה, ובריאון נבלם אצל ישראלי. קיזיטו וסוקונה זה שני ש... אני רוצה להגיד לך, אני לא מבין. בוא נראה רגע עוד ניסיון מרחוק! קלה במשקוף. ממש! דנינו כמעט מחזיר את כפר סבא למשחק עם כדור ממרחק אדיר, שריקת הסיום. כמה סטייל, כמה איכות. מועדון ספורט אשדוד שמה חותמת רשמית על היותה הקבוצה הטובה בליגה אחרי מכבי תל אביב ומכבי חיפה.